פרשננו, פרופסור יהודה אדלר, איתנו הבוקר הזה. שלום, פרופסור אדלר. גם נשמע תכף ממך מה קורה בערים שאתה אמון עליהם. ואיתנו גם הבוקר הזה חגית איתמרי, אחות ראשית לאומית. שלום לך, גברתי. טוב, פרופסור אדלר, אתה רואה את הכותרת הזאת, שנת הלימודים תיפתח כסדרה, שזה באמת נתון שלא כל כך, כותרת שלא כל כך ציפינו לה. את יודעת שאני בעד. ואני דווקא חושב שזה שיש 7-8 ימים, לא יודע כמה יש בספטמבר של לימודים, זה כניסה איטית. הבעיה היא, עוד פעם, הבעיה היא לא התלמידים. הבעיה היא קודם כל אותם עשרות אלפי מורים, גננות, שלא חוסנו. אני חולק על דבריה של שרת החינוך, שהם צריכים ללמד בכל מקרה בלי התו הירוק. אני חושב שאסור להם להגיע לבתי הספר. ושרת החינוך צריכה להפעיל את המשרד שלה כדי שבתי הספר יעבדו בלעדיהם. הם מסכנים את הילדים. אומרת, תראה, אומרת שרת החינוך אתמול בקבינט, אין מורים מחליפים. פשוט לא היה מספיק זמן. שנזכרו ב-23 באוגוסט. כן, לא היה מספיק זמן למצוא מורים מחליפים. היא התעסקה והם התעסקו כל הזמן כן לחסן בבתי הספר, לא לחסן, באיזה שטויות אתם מתעסקים. במקום להכין את מערכת החינוך ליום הדין, לראשון לספטמבר, במקום לחלק כיתות, המילה קפסולות לא אהובה שמה, אבל מה לעשות? זאת השיטה. במקום להדריך את המנהלים ללימודים בחוץ, כלום לא נעשה. עכשיו, אותם הורים שלא התחסנו, סליחה, מסכנים את הילדים שלנו. לגמרי. מסכנים אותנו. שלא הגיעו לבתי הספר, שישארו בבית. אין להם מחליפים? אז אין להם מחליפים. אז אין להם מחליפים. יחד עם זאת, הצד השני, בוא נשכח, הילדים שלנו עברו שנתיים של טראומה. לא, אין חולק שאנחנו לא רוצים שילדים ילכו לבית הספר. בגלל זה, שאני שם את הדברים, הרי בסופו של דבר זה הכל ניהול סיכון. לא, הרעיון הוא פרופסור אדלר שכל הזמן, גם היא אמרה לנו, שרת החינוך, וגם גורמים במשרד החינוך, ישבה כאן אחראית על הבריאות במשרד החינוך. אף אחד מהם לא חשב לבדוק את העניין הכי בסיסי שיש, צוותי הוראה והתו הירוק. באמת, הדבר הכי אלמנטרי שיש. הכי אלמנטרי. זה לא נפגשו בנתון הזה בסופו של דבר. עכשיו, אני לא מבין, אולי אתם מבינים, איך התבצעו החיסונים בבתי הספר. אני עד עכשיו לא מבין איך זה הולך להיות. אגב, איך ייבדקו? איך אמרת, וולט יביא את הבדיקה הביתה? מאיפה נקבל את הבדיקות המהירות? עוד מעט יהיה פה מנכ"ל משרד החינוך, אולי הוא יודע. הבלגן חוגג, אבל יחד עם זאת, תרשו לי שנייה אחת להגיד, הילדים שלנו איבדו תקופה, זמן אדירה של חוסר התפתחות אקדמית, לימודית, גם חברתית וגם נושאים אחרים, ואנחנו יודעים את זה. טוב שהם חוזרים. אני לא רוצה את הילדים בבית. כן, טוב שהם חוזרים, אבל בושה וחרפה. כן. ביזיון, איך שמערכת החינוך התכוננה לשנת הלימודים. גברתי, בוא נדבר על מה קורה בקופות, כי אנחנו כן שומעים על איזושהי בלימה, לפחות ככה אומרים לנו, במספרים, אבל אני מניח שאצלכם עדיין לא רואים את זה, ומבחינת מאומתים וחולים, המספרים עדיין גבוהים. המספרים מאוד מאוד גבוהים, יש עדיין הרבה מאוד חולים. יחד עם זה, אנחנו כן מתחילים לראות מגמה של ירידה בתחלואה בבני 60 פלוס בעקבות החיסון השלישי, כך שהחיסון בהחלט עושה את העבודה. כן, החיסון עושה את העבודה, וכולנו כמובן מעודדים את השכבות שיכולות להתחסן ללכת. אתם מזהים איזושהי ירידה בתורים לחיסון השלישי? אנחנו יודעים שזה נפתח לגילי 40 פלוס, אבל גילי 40 פלוס לא כל כך בטוחים שזה טוב להם. אני דווקא חושבת שההיענות של האוכלוסייה עד עכשיו הפתיע אותי לטובה. אנחנו כן רואים היענות מאוד מאוד יפה של האוכלוסייה, בהחלט אנחנו רואים שההיענות יורדת עם הגיל, אבל עדיין יש הרבה מאוד אנשים שמגיעים להתחסן, ואני מקווה שככה זה ימשיך. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה שיעור הבדיקות החיוביות שעלה ל-6.31%. עכשיו תראו, אתה יודע, מראיינים פה הרבה פוליטיקאים, בואו נדבר על נתונים אמיתיים, יש מספרים, את יודעת, מספרים. אז קודם כל, בשורה טובה זה כמה התחסנו חיסון שלישי, 1.5 מיליון, אני חושב שזה הישג אדיר. הישג אדיר, ושוב שפו לקופות, באמת, להוריד את הכובע. עכשיו, יש כרגע 670 חולים קשים, ומתוכם מצב קריטי 162, שזה המון, מונשמים 108. אני לא רואה ירידה. אני לא רואה כאן ירידה, אז אומר... רגע, זה 48 נפטרים לא מאז אתמול, הייתה להם טעות בדיווחים של כמה ימים. זאת אומרת, זה במספר ימים אנחנו מדברים, נכון? זה לא ביום. נכון מאוד. יום וחצי. אבל... מספר נפטרים של סוף השבוע לא פורסם במלואו, אז זה נתון השלם. אבל צריך לבדוק את זה. אבל כנראה שוקו שבפעם הבאה שאני אהיה פה, בשבוע הבא,
אנחנו נחווה 7,000 נפטרים עד עכשיו. הרבה גורמים לדבר הזה. בן גוריון, שכבר דיברנו על זה המון פעמים, חוסר אכיפה, התו הירוק שעד שהוא חזר הנשמה פרחה, זה שעדיין יש התקהלויות באירועים. בכל מקום. יש התקהלויות, מה שקורה היום, גם באירועים פרטיים וגם באירועי הופעות, הוא בלתי מתקבל על הדעת. נכון. אנשים עדיין, אני מצטערת, חיים בסרט, שזה נגיף של מרץ 2020, שאנשים נדבקים רק באותו חדר סגור. אני אספר לך אירוע אישי. ביום חמישי האחרון הלכתי לחתונה. והאולם היה של 500 אנשים, והיו בפנים 700. וואו. דבר ראשון שעשיתי, יצאתי החוצה, חגגתי בחוץ. חבר'ה, פחד אלוהים. עכשיו, כמה מתוך ה-700 היו מסכה? 50. כן, רק מבוגר, אתה הולך לחתונה, תראו, זה גם כן קטע של חתונות, מישהו צריך לתעד את זה. כשאתה נכנס לחתונה היום, נגיד נגמרה החופה בחוץ וכאלה, עכשיו נכנסים פנימה לתוך האולם, היחידים שאותים מסכות זה אנשים מבוגרים. אגב, זה לא יעזור להם אם אחרים לא אותים מסכות, זה פשוט לא יעזור. יושבים שם בלי מסכות. עכשיו אני אגיד לכם, מה הכי מדאיג אותי. הכי מדאיג אותי, אנחנו לא נעלם מהעולם בגלל הקורונה. הקורונה זה לא, זו מגפה קשה, מכה נוראית, אבל יש קשות ממנה, וכבר היו קשות ממנה. עד היום, שנה ושבע חודשים, מדינת ישראל לא למדה להתמודד עם מגפה. וזה הכי מדהים אותי. אני רוצה להגיד לך משהו, העולם לא למד להתמודד עם מגפה. העולם לא מעניין אותי, יש לי מדינה. העולם לא מעניין אותי. אבל בסוף אנחנו חלק מאיזשהו מערק, אתה רואה, גם שפה היו מחוסנים, וכולנו חשבנו שזהו, הכל בסדר, גילינו שכשהעולם לא מחוסן, ואנשים ממשיכים להגיע לפה, אז הנה הגיע גם הדלתא. אבל אמרנו כאן, באולפן, זה שאמרנו, אני מסכים. כן, אמרנו כאן, חבר'ה, אל תבטלו את התו הירוק, אל תבטלו את המסכות, תראו מה קורה בעולם. אל תבטלו את הבידודים מנתב"ג.